אני אומר קקל, הבחור הכי מצחיק שתראו. אני בדרן לכל דבר, זה פשוט מצוין שמהבדיחות שלי אתם תצחקו. יש לי מיקרופון של רובוט, וכולם בצורות שונות. אני בן אדם כל כך מגניב. אני שולט בטכנולוגיה, יש לי רובוטים טובים. פשוט תראו אותם שרים. אז מייק, כמה נמלים צריך לכבות מנורה שרופה? לא יודע, אדוני, כמה? לא משנה בכלל. ממילא אין להם חשמל. כן, כן, תראו מר קקל, אני מצחיק ומבדר. כן, תראו זה מר קקל, המופע שלי הכל הסתדר. אז אם אתם עצובים ורוצים קצת חיוך, אז יש מקום מושלם בשבילכם, כי במופע של קקל צוחקים איתכם. הכל בסדר חברים, עד לפעם הבאה, כן?